So, האם הלב זה ללב הפיזי? כן? זה מישהו אחר שואל את רמנה. זה שני, זה לא אותם ישויות, כן? אז מה ראשי עונה לו? לא, זה מיועד לעזור לשואף הרוחני. זהו רק המקור של המחשבה אני. זוהי האמת המוחלטת. הלב זה המקור. חפש את המקור שלך, החיפוש לוקח אותך באופן אוטומטי אל הלב. זה לא לב פיזי. ברור, מה אני לא אתכוון את זה לב פיזי? אם זה ברור לך, מה את שואלת? גם קראנו היום, בבוקר זה היה, הוא הסביר, כאשר מחפשים את מקור האגו, האגו נעלם. מה שנשאר הוא עצמי, זו השיטה הישירה. אז השיטה הזאת, או הדרך הזאת, לא מתאימה לכולם. רק אם היא כבר מתאימה למישהו, אז אל תתיישר. וכשפגשתי את תלמה, היא הייתה בת 93, היא ישבה 3 שנים אחרונות עם רמנה. אז כשנפגשנו, היא אמרה, אתה חייב לשתף. ולא שיתפתי אותה כלום, היא אמרה לי, אתה חייב לשתף. ואז אמרתי לה, יש כל כך הרבה שמשתפים. אז היא אמרה, כן, רק אתה יכול ללכת ישר. או במעגלים. כמה חיים אתה רוצה לבזבז? או ישר. הידע הוא ישיר. ובידע יש גם דיוושן, התמסרות. כי אם אתה מתמסר למה שיש, זה גם, זה ההתמסרות הכי גבוהה, נכון? לרוב זה התמסרות לאיזה גור חיצוני. רק אז אם הוא עושה משהו שלא מוצא חן בעיניך, אתה הולך לחפש גורו אחר. רק אם אתה מתמסר למה שיש, תמיד זה יהיה מולך. אז פה זה להתמסר למה שיש, ולהמשיך לחקור לתוך עצמך, ולחוות את עצמך. אז כי הם שני הצדדים של אותה מטבע. גם האהבה לחקירה זה גם התמסרות. האהבה לידע, ידיעה עצמית, זה גם התמסרות. זה devotion. הדיבושן בהתחלה למישהו חיצוני הוא רק חלקי, הוא רק step of the way. החיצוני חייב לנשור. אז לא שוללים את זה, מבינים שיש מוכנויות שונות. רק הם מסבירים שמישהו יבין. אז אם זה ישיר, ההתמסרות והדיבושן שבתוך אחד זה גם, זה האש גם, זה גם רצינות. אז אני אמשיך לקרוא על